שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא בנושא פלאש אקשן סקריפט 3. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא. אז בואו נתחיל. בשיעור הבא אני הולך שוכם לדבר הוא בעצם משתנים ובעצם מה ההגדרה שלהם אם אנחנו מנסים להמחיש את זה למציאות. אז תחשבו על קונטיינרים, נניח קונטיינר של אוכל, של גז, נפט, נוזל וכו'. אם אנחנו נסתכל, אני בעצם לכל קונטיינר יש את הייחודיות שלו. אותו דבר בדיוק עם משתנים. כלומר, בקונטיינר של מזון אני לא יכול להכניס כרגע נוזל, כי פשוט הוא שפך החוצה ברגע שאני אפתח אותו. כנה לגבי נפט, אני לא יכול להכניס לתוכו גז, כי פשוט מאוד כל הגז יברח אוטומטית על ההתחלה. אותו דבר בדיוק עם משתנים. אוקיי. אז בואו ניקח כאן משתנה ונדמה אותו למיכל. עכשיו שיש לי כאן משתנה בשיעור מיכל. אנחנו רואים שיש לו מדבקה, בדיוק כמו נגיד בקונטיינר של ספינות, שאומר מה הסוג שלו. נניח אם הוא נוזל, מוצק, גז. אז כאן כתוב לי שהוא סוג סטרינג. סוג סטרינג אומר שזה משתנה שמקבל מלל. כלומר שם כמו מאור, אופר, דני, משה וכו'. כמו כן, יש לו שם. בדומה לקונטיינרים של שש הספינות, יש להם שמות מוזרים, כמו A058, נניח, כדי, בשביל שהסבל ידע בדיוק איפה לשים אותם. לא דבר גם כאן, אנחנו נותנים שמות למשתנים שלנו, שתמיד ישארו אותו שם, ונותנים גם שמות הגיוניים. אז דוגמה כאן, יצרתי משתנה שאמור להציג, שמכנסים לפייסבוק, את היוזרנם שלכם, ככה יהיה כתוב למעלה, Hello, Offer Shelly, או נגיד בגוגל, גם כן משהו דומה. אז נניח אם אני אכנס במשתנה הזה, שהוא מסוג סטרינג, שקוראים לו יוזרנם, ייכנס אופר, ואז יהיה קל בעצם להציג את השם שלי, וככה אם נגיד מור ייכנס, או דן ייכנס, או מושי ייכנס, או שלי ייכנס. עכשיו, איך אני בעצם מייצר את המשתנה הזה בפלאש? אז שימו לב, נניח יש לי את המשתנה הבא, שהוא קוראים לו יוזרנם, הוא מסוג סטרינג, והתחולה שלו היא בעצם שימון, התחולה זה כמו נפט, נוזל, מים, מה שאמרנו על דבר מקודם. ומה שאני כותב זה פשוט var, כאן אני בעצם אומר לפלאש, אני הולך להכריז על משתנה. כותב את השם שלו, username, נקודותיים, ואז את הסוג, שהוא בעצם מסוג string. ולאחר מכן אני בעצם אומר מה הולך להכיל על ידי שווה. עכשיו שימו לב שהוא מכיל את המילה שימון, והיא בגרשיים מכיוון שאנחנו בסטרינג, במלל. מלל של משהו חייב להיות להכיל גרשיים. ועוד משהו, בעצם מה שמשתנה כאן, ובגלל זה קוראים לזה גם משתנה, זה התחולה. אז פעם אחת זה יכול להיות שימון, אם שימון נכנס נגיד לפייסבוק, אחרי שהוא מילא את היוזרנם והפסוורד. אחר כך זה יכול להיות אופר, אחר כך יכול להיות גם שימי וכו'. עכשיו, למה אני צריך את הדבר הזה? כך אני בעצם יכול אחר כך להציג שלום אופר או שלום שימון, כמו שסברתי פעם הקודמת, וככה אני עושה את זה. אני בעצם אומר למשתנה שלי מה הוא הולך להכין. עכשיו, כמו שכתבתי את זה כאן בשתי שורות, אני יכול לכתוב את זה בדיוק אותו דבר בשורה אחת ולסיים עניין. גם, כמובן גם כאן אמור להיות נקודה פסיק, כמו שאתם רואים כאן. אבל זה בעיקרון כיצד כותבים וכיצד מכריזים על משתנה בפלאש. עכשיו, בואו נראה איזה סוגי משתנים יש לנו. אז אתם יכולים לראות כבר שעצרתי משתנה חדש מסוג number, שהתחולה שלו היא 5. עוד פעם, התחולה זה בדיוק כמו אם אני איך אני שם בגדים, נפט, יכול להיות גז, זה הכוונה לתחולה, למוצר. ונתתי לו שם שנקרא Lives, כלומר זה אמור להיות חיים, זה בעצם משתנה שקשור למשחק, וזה נגיד החיים שיש לשחקן. אז צריכים לראות שכתבתי var, Lives, נקודותיים מסוג number, שהוא בעצם מספר, והוא שווה 5, ונניח אחר כך השחקן נפסל, אז החיים ירדו לו ל-4. שם בצורך העניין, זה הדוגמה כאן. עכשיו לגבי משתנים שיש לנו. אז אתם יכולים לראות שיש לנו משתנה סטרינג, דיברנו עליו לפני רגע, שזה בעצם מלל, שרשור, זה יכול להיות גם פסקה, אוקיי? אבל זה משהו שקשור למילים בדרך כלל. נאמבר, זה בעצם מספר, וזה יכול להיות גם מספר רגיל, כמו 5, 4, 10, 100,
או כל דבר אחר, אבל גם יכול להיות מספר עשרוני, כמו 105, 100.5 סליחה, 100.4, 5.5 וכו'. אינט לעומת זאת הוא מספר, אבל הוא מספר שלם בעצם. יכול להכיל רק מספרים שלמים. ואתם בטח שואלים את עצמכם, אז למה יש לי גם את נאמבר וגם את אינט, שבעצם נאמבר גם יכול להכיל מספרים שלמים. הסיבה לכך היא יותר היסטורית, שאם אנחנו מסתכלים על שנות ה-70 ואפילו ה-60 שהיו מחשבים, אז למחשבים שלנו היה זיכרון מוגבל, ובעצם שינוי מצרי משתנה, זה היה די חשוב אם הוא היה נאמבר, וגם בנאמבר, שאם אנחנו נניח, נותנו את המספר 4, זה בעצם 4.000, נניח איזה 8 אפסים אחריו, ולכן אנחנו מוגבלים בזיכרון בעצם. ובעבר הם היו ממש מוגבלים בזיכרון, ולכן היה את האינט. היום האמת זה לא כל כך משנה, אבל תדעו שזה גם כן קיים. עושים את זה יותר בשביל המתחלקים אחרים שיפתחו את הפרויקט שלנו, שידעו שאותו משתנה אמור להיות רק מספרים שלמים. כאן האמת היה גם כן הגיוני לכתוב אינט במקום נאמבר. שהבוליאן זה בדיוק כמו מתג, הוא יכול להיות פועל או כבוי. ובבוליאן זה בעצם true או false. זה לגבי בוליאן. מובי קליפ, ראינו את זה קודם, זה בעצם משתנה שהוא קצת יותר מורכב מכל המשתנים האחרים. הוא בדרך כלל מכיל גרפיקה או אנימציה, ואפשר להשפיע עליו. אנחנו נראה את זה בהמשך. ו-Array הוא סוג של קבוצה, ובשביל להסביר אם אנחנו צריכים את ה-Array, את המערך, את הקבוצה הזאת, אני רוצה להציג לכם סוג של משחק, פאקמן, ולהסביר את זה עליו. אוקיי, אז אם ניקח את המשחק הזה באמת של הפאקמן, בפאקמן הרי הוא צריך לאסוף מטביעות. עכשיו בוא נניח שבשלב מסוים יש לי כ-100 מטביעות, והרי אם אני רוצה לעשות את המשחק, אני חייב לעשות דבר כזה שנקרא בדיקת התנגשות בין פאקמן לבין המובי קליפ של המטבע. עכשיו, אם אין לי את הדבר הזה שנקרא הרי, הייתי צריך בעצם לעשות בדיקה כזאת שהיא כ-6 שורות קוד בין כל מטבע למטבע, ואם יש לי 100 מטביעות כמו שציינו קודם, בעצם לעשות בדיקה של 600 שורות. לעומת זאת, אם יש לי מערך, או array, באנגלית, אני בעצם אכניס כל מטבע ומטבע לתוך המערך הזה, לתוך המשנה הזה שנקרא array, ואז אני יכול לעשות בדיקה של פאקמן, אם הוא יתנגש במערך, בעצם לאובייקטים במערך, וזה נניח אני יכול לעשות ב-10 שורות, במקום 600 שורות. וכאן אתם יכולים לראות כבר את החיסכון של העניין של מערך, ולמה צריך אותו.